שלום חברים, כל פעם שאני עובר מפה אני שומע כמו קטן, וכל פעם מודיעים לי יש לי נזילת מים. זה מין שעון כזה שהם יודעים אם יש לי נזילה איטית, הם כותבים לי נזילה איטית, נזילה איטית. מצאתי כמה מקומות, סידרתי, פה מקום בעייתי, למה פה יש לי פה גזעים ודברים, ופיניתי, ובסוף מצאתי איפה. זה פה באיזשהו מקום. אני, לפני שאני מטפל בזה, אני הולך קודם כל לוודא שיש לי מחברים. טוב, פה אני רואה יש לי רק מחברים גדולים של 50, אני צריך 32. אני אקפוץ לחנות תלמונים, נראה אם יש להם. טוב, פה יש לי כל מיני פריטים שבקופסאות. מחבר 25, 25, אני צריך 32. ואז אני פונה לדלים, ואני רואה פה, יש לי מחבר חדש, תקין. למה החנות בתלמונים סגורה? ערב כיפור היום. דווקא אני שמעתי חנויות פתוחות, חשבתי שיהיה בסדר. טוב, אני אתארגן. טוב, פה יש לי חותך עד 2.5 צול, 64 מילימטר, ומחבר 32, והמפתח כמובן, מפתח שאני בניתי, יעשה את העבודה. אני מזכיר, לא צריך לסגור יותר מדי חזק במחברים כאלה. טוב, הנזילה פה היא לא איטית. הם אומרים נזילה איטית, זו נזילה כבר רצינית. אני הולך לנתק את המים קודם, לפני שאני מרים את זה, שלא יעוף עליי מים. טוב, פה הוזזתי את הדברים. אני רואה שאני צריך להוזיז עוד, שיהיה לי קצת חופש. אין לי הרבה לחתוך, אני אחתוך קצת. מצבים כאלה לא חותכים הרבה. חותכים טיפה מהצינור. כמובן להודיע לפני שסוגרים את המים, להודיע לאישה שעסוקה בבישולים, לקבל אישור ולהתחיל בעבודה. טוב, פה אני חתכתי, חיברתי צד אחד, צד שני, איפה החתך, אני חותך. עכשיו אני אומר לכם, תסתכלו, המכשיר הזה, אם אתם לוחצים, הוא מעווה את הצינור. מה עוד שהצינור הזה ישן, זה לפחות 25 שנה פה, ומזל שאצלי הוא גלוי, לא משנה. אבל זה תקן ישן, צריך להחליף פה את כל הקו, וזה בעייתי. אבל בכל מקרה, לוחצים עד לחיצה, מסובבים טיפה, בצורה כזאת, מסובבים, ועוד פעם, כדי שהוא יבצע את החתך כמו שצריך, ולא יעוות את הצינור. טוב, פה אני לא יכול לעבוד עם יד אחת, אבל אני אסגור ונעשה בדיקה. טוב, פה לא נוזל כלום, הכל בסדר. פתחתי את המים. עדנה! עדנה! תפתחי את המים רגע, יש? יופי, יופי. הנה, סידרתי. אני שוב מאחל לכם גמר חתימה טובה והרבה בריאות. תודה לכם.